מנחם, בואו נשחק, ולא להידחק, ולא להידחק. את לא יוצאת בתמונה, אני מצטער. אני מציע אדן דינו. אדן דינו, שפה לקטינו, שפה לקטינו. אני מצלם אותך. את לא רוצה שאני אצלם אותך? אה, בסדר. למה היא לא רוצה? ממש מקסימה, עיניכם הרואות, ואני רוצה לומר מספר מילים. לפני שאנו נפרדים, ברצוני לומר מספר מילים. אכן, כפי שנאמר כאן, שנתיים עברו מאז, בדיוק ילדים קטנים. הזמן חולף מהר וזז, ואופ, עברו כבר שתי שנים. לעומד מהצד, נדמה כי הזמן חולף דעה. ואכן, ילדים שאני נפרדת מהם היום, גדולים, בוגרים, יותר מלאי ביטחון. אף אני נדעמת לעתים תאורת פה על השינוי שחל בהם. במבט לאחור, השנתיים שעברו היו קדושות בעבודה. הוראת הקריאה, כתיבה, חשבון, לשון, ובעיקר, לדעתי, בעיקר החינוך לערכים. ההיבט החברתי בעיניי היה לא פחות חשוב מהלימודים. אני ניסיתי לחנך את הילדים בכיתה להתייחסות לחבר, עזרה הדדית, סובלנות איש לרעהו, מעבר ללימודים. מובן שאני לא הגעתי לסוף הדרך, השתדלתי בכל אופן לקחת בהם את היסודות. ויש לפנינו עוד שנים רבות של עבודה חינוכית לא קלה, ותמיד יש מקום לשיפור. אני מאחלת, אני חושבת שאני השתדלתי, ושוב אני אומרת, כל מורה שתבוא אחריי מקבלת כיתה ממש מקסימה, ואני מקווה שתהנה כמו שאני, היו שנתיים שממש נהניתי, פשוט נהניתי מהילדים, ואני מאחלת לכל ההורים.